שלום, אני סיונת סולימני, מומחית להחיית שושי שיער ואור. כ-35 שנה אני יש לי ניסיון. הגעתי לתחום שפעם נשרף לי השיער שלי. הלכתי לרופאים מומחים בבתי חולים, ורופא אור. מאף אחד לא קיבלתי את התשובה הנכונה. בעזרת של אמא שלי, זכרונה לברכה, היא הסבירה לי איך לעשות ומה לעשות. הדריך אותי מה למרוח ומה לרוקח ולעשות את המשחה על הראש שלי, לישון כל הלילה עד ששורשים יקיבלו כוח ושיער צמח חזרה. ככה קיבלתי אומץ וכוח כדי שלמשיך. למשיך, אם זה היה באמת זה טוב, אז אני אעשה את הטוב הזה לאנשים. קיבלתי מתנה מבורא עולם, מודה לאלוהים, ואני ככה המשכתי. המשכתי והתחלתי ללמוד. הייתי נכנסת לגינות ומוציאה עלים וצמחים ובאמת רוקחת על זה, עד שהגעתי לתוצאה מאוד מאוד טובה. אני מאוד מאוד אוהבת לעזור לאנשים, אנשים שמגיעים, ילדים שמגיעים, ובאמת אחרי כל הרופאים מומחים, אפילו מהפרופסורים שהיו ולא הגיעו בשום תוצאה כזאת, שהם מקבלים בחיוך שלהם, בשבילי זה מיליון דולר. וככה המשכתי ללמוד. אני גם מרפאה היום מחלות אור, מחלות אור קשה מאוד שאין תרופה בארץ, פסוריאזיס ואסמה של האור, וזה עובד, זה עובדה. החומרים זה מאוד מאוד ייחודיים, החומרים עובר את זה מדור לדור, מסבתא וסבתא ואימא, חומרים טבעיים לחלוטין, אין שום בעיה, אפילו אישה בהיריון היא עושה טיפול ויכולה לקבל את השיער שלה, אין תופעות לוואי פה. אני לוקחת את המשחות ונוזלים ושמנים מידע שעובר מדור לדור. היה לקוח בחור בן 24 שהגיע אליי לפה. שנתיים היה לו בעיות נשירת שיער, הוא השתמש במינוקסי וכל מיני חומרים שיש היום בשוק ולא הגיע לשום תוצאה. תוך 6 חודשים השיער שלו התמלא, שמח 100% חזרה, היה מבסוט, נתן לי מכתב תודה. אפשר לראות את התוצאות מיידיות, תוך טיפול 1 ו-2, אפשר לראות את השערות החדשים שכבר סמכו תוך 3 שעות. יש אנשים שצריך כמה טיפולים לעבור. אני מזמין אתכם שתבואו לביקור אצלי, ואני אשמח לעזור לכם בכל היכולת שלי. אני מאוד מאוד אוהבת לעזור, ואני מקווה בעזרת השם שבאמת קיבלו את התרופה, ושלא קיבלתם באף מקום בעולם, התרופה שלכם אצלי.